אני אלון יצחקי. אני שחף. מצפה ממנו לחסות בצורה הרבה הרבה יותר טובה. ואני מצפה מחלוץ כמו אימובילה שהוא עומד 11 מטר מול השער, שמגיע אליו כדור לרגל, זה יהיה גול! אבל לא! איזה כדור של פירלו! אין פה נבדל של אימובילה! אבל... לא ערני מספיק. יאללה, איטליה, להתעורר! עלה, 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 עזור, עלה! עלה, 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 עזור, עלה! כדור טוב לוורטי, וורטי בינתיים מצוין, גרנדה מרקו, אנדי אמו אנדריה. אני חושב שבדקות אלה אני צריך את סוארז לידי, ללא ספק, אולי זה מה שיביא את השאר. קרן עכשיו שיכולה להוביל 1-0 של האורוגוואים. מי לוקח את הכדור, מי זה גודין? לא. שער של אורוגוואי. גול! גודין! גול! ואמוס אורוגוואי! מחדל! ואמוס מונטווידאו! ואמוס גול! תיאגו מוטה, לפרולו, מה יעשה פרולו? מוסר את זה לדשיליו, האם תהיה פה רמה טובה? מתאו דשיליו? נו! נו! ההגנה אורוגוואית מרחיקה... אלוהים ייקח אותך, קאסרס, אלוהים ייקח אותך. אני בהתקפה הזאת צריך את החבר'ה איתי, לא יעזור. ג'י ג'י בופון גם עולה, ואוי כמה זה יהיה מתוק אם ג'י ג'י יבקיע את הגול הזה, למרות שזה לא הולך לקרות, אבל אנחנו מאמינים עמוק בפנים שאולי כן. שורק לסיום המשחק ואורוגוואי ממשיכה, ממשיכה לשמינית הגמר. איזה משחק היה לנו פה, לא רמה גבוהה, לא הרבה הזדמנויות, אבל גול אחד של גודין! ובוא נשאל אותך שאלה שאתה תענה עליה בכנות, האם זה היה כרטיס אדום? האם זה היה כרטיס אדום? חוששני שלא.